חכי, אל תעשי לבד. הנה, אני מצלם פה משהו טוב עכשיו. הנה, הוא אוכל לבד. מוצי אוכל עם היד. חתול ברברי, לא שמע על סכו"ם. מעניין אותי אם הוא מנגב בדוך או בסיבוב, שחר. איפה שמת את מוצי? נו, תאכל. בסדר. הנה הוא אוכל. שימצנו, הוא אוכל עם הידיים. הנה הוא אוכל עם הידיים. אנחנו מצלמים אותו, אוכל עם הידיים. תביא לו כפית, שחר. הוא אימץ אותנו, פשוט לבוא. איזה קטע. כן? ככה מוצי. פס פס. קס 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 קס.